שלום, אני אבא קריר. אני מצלם סרטונים קצרים ושם אותם באינטרנט. כן, זה תחביב שלי. תחביב נחמד. שמעו משהו מאוד מצחיק שקרה לי. קראתי פעם תסריט שכתב חבר שלי. באחת הסצנות ישב מישהו מול עיתון וצייר על תצלום פניו של איזה חבר כנסת עם טוש שחור. הוא הוסיף לו פאות וזקן ושפה וכיפה, כמו חרדי. עכשיו הוא הפך את הדף, היה עוד חבר כנסת, הוא שוב צייר לו פאות, שפם, זקן, כיפה וזה, כמו חרדי, הפך שוב את הדף, ואז היה חבר כנסת חרדי, אז הוא לא היה לו מה לעשות, הוא הפך שוב את הדף, עוד חבר כנסת חרדי, הפך את הדף, עוד חרדים, הפך את הדף, עוד חרדים, בסוף הוא התעצבן, כי מת העיתון, זרק אותו, הוא צעק, זו כפייה דתית! אחרי זה הוא פתח CNN, אבל הוא סגר את זה מיד, בטענה שזה פרק דפוק. אז לי קרה דבר מצחיק שהזכיר את התסריט. היה לי משעמם קצת, לקחתי מקומון, דפדפתי לענתי, היה טו שחור ליד, אז לקחתי אותו, ובשיא הטבעיות התחלתי לקשט את כל פנים מצולמות שראיתי, הוספתי לי שפם אמיר פרץ. שפם אמיר פרץ גדול. כך עשיתי במשך דקות ארוכות. בשלב מסוים התחלתי לשים שפם גם לדמויות שאינם אנושיות. למשל לעוף בפרסומת להתליז, או לדג בפרסומת של חנות חיות. כאשר נתקלתי בפרסומת של בואו לגור בשכונה החדשה, שם הייתה משפחה מאושרת במדשאה, אז הוספתי לגבר, לאישה ואף לילד הקטן שפמים מכובדים, ולמעלה רשמתי משפחת פרץ. המשכתי לצייר שפמים גם לתמונה של כלב, למדור הספורט, ואפילו לתמונה של גן ילדים, שם היו 20 ילדים קטנים, והתאמצתי לצייר להם שפמי אמיר פרץ קטנים, גדולים. בינוניים. ואז הגעתי לדף עם מלא תמונות, במדור רכילות. עברתי פנים פנים וסיפמתי את כולם, סיפמתי את כולם. לפתע נעצרתי בתדהמה, הטוש השחור עדיין אחוז בידי ולא מראה כל סימן לתזוזה, הייתי באלם, הייתי בשוק. הפרצוף שחייך אליי היה של אמיר פרץ האמיתי. עם השפם שלו, הוא עמד וחייך, מחובק עם כמה אנשים מקומיים, זה היה מקומון. והוא, לאנשים שלידו כבר היה שפם שציירתי, אבל אמיר פרץ היה עם השפם מולי, איזה טירוף. זה הדבר המצחיק שקרה לי. אתם מוזמנים לשתף את החברים שלכם, וגם מי שלא חברים שלכם, בסרטון הזה. עכשיו זו תקופה קשה ומגיע לכולנו לצחוק קצת.